ואם הוא ימצא את כל הדברים הטובים ויגיד לא שווה לי, אז? לא שווה לי, אז אין סבל, כי זה מקזז אחד את השני. לא, אז לא יהיה לא טוב, כן, לא יהיה סבל. לא יהיה טוב, לא יהיה. אני אסביר מה הוא אמר. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר ככה, אם רע לך, באופן כללי, אם רע לך, עושה את עצמך, למה רע לי? איזה רצון יוצר לי את הרע? עכשיו תבדוק שלב שני, תבדוק איזה דברים טובים יוצא לי מהרצון הזה. הרצון הזה לא עושה לך רק רע. הוא עושה לך רע, אבל לא רק רע. הוא עושה לך גם דברים טובים במקרים אחרים. ואחר כך תבדוק האם שווה לה, האם אתה מוכן לשלם את המחיר של הטוב תמורת הרע. כן או לא? אחר כך תבדוק את זה. ואז תראה, אם אתה מוכן לשלם את המחיר, אז אתה בוחר. והרעיון היה שאם לא תהיה מוכן לשלם את המחיר, לא יהיה לך יותר רע. אם אתה תגיד לעצמך, אני לא מוכן לשלם את המחיר של הדברים הרעים, תמורת הדברים הטובים, לא יהיה לך לא טוב ולא רע. אז גם הרע ייעלם. מה זה אומר לגביך? לגביך זה אומר כזה דבר. ברגע שיש לך מחשבה תורדנית, כפייתית, אובססיבית, מה שלא תרצה, אתה צריך לשאול את עצמך, איזה דברים טובים נותנת לי המחשבה הזאת? כל מחשבה, לא משנה מה המחשבה, נותנת לך גם דברים טובים. אפילו המחשבה שאומרת אולי חסלו אותך, גם דברים טובים היא נותנת לך. אפילו המחשבה שאומרת אולי לא יודע מה, גם דברים טובים. שלב ראשון, תזהה מה הדברים הטובים שהמחשבה הזו נותנת לך. שלב ראשון. ראית? אחרי שתזהה מה הדברים הטובים, תכף נבדוק את זה, אם תרצה. אחרי שאתה בודק מה הדברים הטובים שהמחשבה נותנת, עכשיו תשאל את עצמך, האם אני מוכן לשלם את המחיר של הדברים הטובים, תמורת כאילו את הסבל תמורת הדברים הטובים. עכשיו, אם התשובה תהיה לא, ובאמת תהיה לא, לא תבוא יותר המחשבה. אין לך שום רצון לחשוב עליה. אבל אם אתה אומר, עכשיו, מצד שני אתה יכול להגיד, כן, מוכן לשלם את המחיר, כי אין לי דרך אחרת להשיג את הטוב, כי לא יודע מה. אבל אז אתה בעצם שולט בזה. מה המסקנה? בהנחה שמה שאני אומר זה נכון, שכל המחשבות אתה בוחר לחשוב אותן. אתה לא בכך יזמת לחשוב אותן, אבל אם הם כבר שם, אתה בוחר אם לחשוב אותן או לא. לפי מה? לפי הדברים הטובים שאתה חושב שיוצאים לך במחשבה הזאת. אתה הבנת מה אמרתי? הבנת אותי? בערך. יש לך מחשבה תורדנית? מה בערך הבנת? יש מאחר, מה בערך הבנת? דבר, דבר. יש לך מחשבה שמטרידה אותך, נכון? מה צריך לעשות? לחפש? מה טוב שיוצא, שיש לי? אתה רוצה שהיא תסביר לך? תסביר לי בבקשה. לא, אני זוכר את ה... אז מה לא הבנת? בוא אני אקח דוגמה. לא פשולה. מה פשולה? נניח ואדם חושב... נגיד שמישהו נפרד במישהו. נפרד ממישהו, חושב במישהו, חושב... הוא עדיין חושב עליו. שיפטרו אותה מעבודה, למשל. כן. מטריד אותו. מה טוב במחשבה הזאת? שהוא יעבוד יותר טוב? לדוגמה. או שלא? או שהוא יהיה כל כך לחוץ שהוא לא יעבוד יותר טוב? נכון, זה החיסרון וזה היתרון. מה בדיוק טוב במחשבה? מה הוא יכול בכלל לעשות ב... באיזה מחשבה? אתה אמרת כבר, אבל מה טוב, שהוא יעבוד יותר טוב. אבל זה לא נכון, כאילו, זה לא בהכרח נכון. זה לא בהכרח נכון, אבל זה לפעמים גם נכון. נו, נניח, בסדר. נו, זה מה שטוב. ואז הוא... אם תגיד לעצמך, לא אכפת לי שיפטרו אותי, המחשבה שאומרת כולי יפטרו אותך לא תופיע. אוקיי, והשלב השני... אין שלב שני, נגיד שנפרדת ממישהי, דוגמה, ואתה נגיד אתה חושב עליה. איזו מחשבה תורדנית שלא נותנת לך מנוח, למה אתה ממשיך לחשוב עליהם נפרדת? כי עושה לך טוב, הגעגועים, עושה לך טוב הזיכרונות, עושה לך טוב. למה שזה עושה לך טוב? גם טוב עושה לך, לא רק טוב, לא רק, גם טוב. לא בטוח שזה עושה לך טוב. לך לא בטוח, לי בטוח. אוקיי, ו... תגיד לך, האם אני מוכן לשלם את המחיר, האם אני מוכן לשלם את המחיר של הגעגוע, תמורת הפנטזיה. תמורת האשליה, תמורת הדמיון, תמורת מה שזה לא יהיה. אם אני אומר כן. אז זה המחיר. היית אומר לא, לא מוכן לשלם. אני מגדיר לא מוכן. אם באמת לא יהיה בזה שום דבר טוב, אתה באמת לא תרצה את הטוב הזה, איזה דברים טובים יוצא לך במחשבה הזאת? טובים? טובים. שום דבר.
אתה חושב על זה? כשאתה חושב את מה שאתה חושב. כן. נגיד שאתה, מה זה במחשבה תורדנית שאתה אובססיבי כלפי משהו? שאתה רוצה משהו מסוים? ואין לך אותו. אז עושה לך רע. מה הדברים הטובים שיוצא לך מזה שאתה כל הזמן חושב, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, מה יוצא? אני אמרתי קודם, לפני שנייה אמרתי. שכשאתה אומר אני רוצה, אז במוח המוח שלך עושה את ההשלמה של אוקיי, ואז זה קורה ואז טוב לי. בשביל התחושה של ואז זה קורה ואז טוב לי, שווה לך לשאול את עצמך שאתה רוצה את זה. אבל נניח שאפילו מה שאתה רוצה זה אפילו, זה אפילו לא... לא טוב. לא, עזוב שזה לא טוב. רגע, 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 לפני נניח. לא, לא. תעצור, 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 לא משנה כלום, תעצור. אתה הבנת מה אני אמרתי בכלל? המוח יש לו מלא פנטזיות בראש. וגם מה שנראה לך בלתי אפשרי לביצוע, המוח ימצא לך איך לבצע עליה. כשאתה אומר עצמך אני רוצה משהו מסוים, המוח עושה את ההשלמה של אני רוצה ואני משיג את זה. איך הוא כבר מוצא את הדרך, איך הוא ימצא? כי שנינו יודעים שכל דבר אפשר להשיג, כן? זה לא שאין אפשרות, אין אפשרות כרגע, אבל אם רוצים, אם באמת רוצים, יש אפשרות, נכון? אם באמת רוצים, אין אפשרות, יש אפשרות, נכון? באמת או באמת? אם באמת רוצים, גם אין אפשרות? יש אפשרות, יפה. המוח מסוגל להמציא אפשרות, המוח מסוגל לדמיין אפשרות, תיאורטית, יכול להיות שתהיה אפשרות, יכול להיות שתיאורטית תהיה אפשרות, יפה. כשאתה אומר לעצמך, אני רוצה את הדבר, המוח משלים את החסר של אני רוצה את הדבר, ואז המוח רץ, מריץ את הרכיש, ונותן לך את התחושה לחלקיק רגע שיש לך את זה. ואז עושה לך טוב. ותמורת הטוב הזה, אתה משלם את המחיר של מה שאתה משלם. שהוא דמיוני לחלוטין. ושהוא לא בהכרח, פחות ממשי, מהמציאות הזאת. אתה מחזיק את הכיסא, אתה יודע את זה. אם נגיד אתה מחזיק את הכיסא ותוך כדי מישהו צובט אותך, אתה מרגיש שאתה מחזיק את הכיסא? לא, כי אתה מרגיש משהו יותר, משהו אחר. אתה חושב על הצמיתה, אתה לא מרגיש את הכיסא. זה כל זה מה שאני מחליט, אני יכול להחליט שזה דמיון. רגע, לפני מה אתה מחליט, לא משהו אחר. עכשיו, מה שאני בא להגיד שלפעמים דמיון, הוא לא בהכרח פחות טוב במציאות. לפעמים בן אדם טוב לו ממשהו מסוים, רק מהדמיון. ואם יש לו במציאות משהו, זה לא נותן לו כלום. אתה מבין שאם זה היה טוב, כאילו לא הייתי יודעת השאלה. לא, אני מבין שאם זה רק טוב לא הייתה שאלה. בדיוק, אז... אני כן מבין שאם יש בזה גם טוב וגם רע, יש בזה שאלה. יפה, אז... התשובה שלי היא שיש לך בחירה. תראה את הטוב. תראה, האם אתה מוכן לוותר על הפנטזיה? לגמרי. מה? לגמרי. באמת? כן. עכשיו מסורים, מעמיד לו את הפנים, הוא אומר, אני מוכן לוותר. אבל כאילו, זה... כאילו, אם זה, אתה שואל אותי... היה אחד שאוכל עוגות, ואז אמרו לו, למה אתה רק אוכל משמין? אמר, אני לא רוצה להשמין. אמרו לו, אז אל תאכל עוגות. אמר, אני בכלל לא רוצה לאכול עוגות. אמרו, אז למה אתה אוכל אותם? אני בכלל לא רוצה לאכול אותם, אני משמין סתם. אמרו, אל תשחק אותה, אם משהו, עוגה, יש לך משהו עם העוגה הזאת. לא, זה לא נכון. מה? זה לא נכון. זה לא המקרה שלו. זה התחיל, זה בכלל לא אותו דבר, אחר כך זה לא אותו דבר, אחר כך זה לא נכון, זה לא בדיוק המקרה. זה בכלל לא אותו דבר. לא בדיוק, לא בכלל ולא דומה. אפילו לא בערך. ולא בערך. אפילו לא קשור. קשור, אבל לא דומה. אחד לא בקשור, אוקיי. תגיד לי, מה מסובך לך? אני מסביר לך. מסובך. אני מסביר לך שיוצא לך דברים טובים. אני בלב שלם מוותר על כל החוויה החיובית, אם יש כזאת בכלל. זה שקר, הוא עדיין רוצה. לא, זה לא... לא איתו, אתה עדיין רוצה. רגע, רגע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כשאתה חושב על מה שאתה חושב. כן. אנחנו מדברים על אותו, אנחנו... אני יודע על מה אנחנו מדברים? כן. יפה. זה לא עושה לך טוב בכלל? דוגרי. לא. לא. מה, מה... זה עושה טוב, אולי במידה... יפה. אבל זה, אבל הרע הרבה יותר משמעותי מהטוב. כאילו זה עושה הרבה יותר רע משהו טוב. אני אומר שאני מבין מה אתה אומר, ולכן אתה גם מתלונן. כי אם זה יותר טוב מרע, לא היית מתלונן. רגע, נכון, נכון? רגע, נכון? יפה. לא, אם זה היה רק טוב או רק רע, זה היה כאילו... אם רק טוב לא הבעיה, לא, אבל אני אומר משהו אחר. לא, אם זה היה רק טוב או רק רע, זה אותו דבר. אם זה היה יותר טוב מרע, לא היית מתלונן עכשיו, נכון? נכון. אבל שגם היית מתלונן, משהו אחר, אבל זה אפילו. לא משנה, בכל מקרה אני עושה פשוט. אני אומר, אתה צריך לקחת את הטיפה הטוב שזה מביא לך ולוותר גם עליו. אני מוכן. תוותר עליו. מה זה תוותר עליו? אני עוד לא למדתי לשלוט במחשבות. אני מסביר לך. אני למדתי לשלוט בעובדות, בהיגיון. אתה יודע למה כרגע אתה חושב שהמחשבה התורדנית עושה לך רק קצת טוב? כי אתה חושב אותה כבר הרבה זמן.
נכון. אז הפנטזיה ממלאת אותך, ואז אתה אומר, כן, זה רק קצת טוב. אבל אם המון זמן לא היית חושב על זה, היה לך ריקנות מאוד גדולה, ואז היית מרגיש כמה אתה מת על המחשבה הזאת. אתה מבין מה אני אמרתי בכלל? יש לי שאלה, בהתחלה כשחשבת את המחשבות... עוד לפני שאני חושב את המחשבה... בהתחלה כשחשבת את המחשבות האלה, זה גם מציק לך? עוד לפני שאני חושב אותה, ואני כבר יודע שהיא תבוא... תגיד לי, אתה פה? תקשיב, אני לא רוצה להקשיב, לא רוצה לחכות. אני שאלתי שאלה, בהתחלה כשחשבת את המחשבה הזאת, היא גם כן הייתה עושה לך הנאה רק קצת? והציק לך בכלל בהתחלה? או אפילו היית נהנה לחשוב את המחשבה הזאת? היית מתענג על המחשבה הזאת? היית מתענג על המחשבה, נכון? לא יכול להיות. ככה זה עובד. מה זה משנה מה היה? המחשבה הזאת נותנת לך הנאה. יש משהו בפנטזיה הזאת שעושה לך טוב. היא לא עושה לי טוב. קצת טוב. קצת טוב. יפה, את הקצת טוב הזה צריך לחסל. איך? אני אסביר לך, בתורה כתוב מחות עמך את זכר המלך. מה זה אומר? זה אומר שאם נגיד לדוגמה יורים עליך מאיפשהו, נניח, מחבל מסוים, ואתה יודע שהשכן שלו יכול להיות שגם יקנה חומרי נפץ להרוג אותך מחר, תהרוג גם את השכן. זה גם גדול בתורה. ואם אתה חושב שיכול להיות שיום אחד ייוולד מישהו שנסה לנקום, תהרוג גם את ההוא שיכול להיוולד. לא רק ההוא שנולד, ההוא שיכול להיוולד, גם הוא שעוד לא נולד תהרוג אותו. הכל, תהרוג את כולם. אם אתה רוצה להיות בטוח לישון בלילה בשקט, יש רק אפשרות אחת, אם תחסל את כולם. אין אפשרות להגיד חפים מפשע, לא חפים מפשע, מחר יעמידו אותך לדין בבית משפט בינלאומי. אין חפים מפשע. כל מי שלא בצד שלך, הוא אויב שלך. זה הכל. אפילו את עצמך אתה צריך להרוג, כי הוא לא עם אחד, אתה תתחרט על מה שעשית, ואז אתה תרצה לנקום בעצמך, ואתה עדיין יש את עצמך, לכן הכי טוב שתחסל את עצמך מראש. כן, כן. מה אני בא לומר? אני בא לומר שגם לגביך. אין דבר כזה זה עושה לי קצת טוב, צריך להיפטר מכל הטוב שיש בזה. הבנתי, מה? אין חף מפשע. הבנתי, ואיך? איך? אתה צריך למצוא מה הטוב שזה עושה לך, וזה נותן לך תחושה של... משהו. ואת המשהו הזה, או להתחיל לשנוא את המשהו הזה, ואז במילה לא תחשוב את המחשבה כדי להרגיש את זה, כי אתה לא רוצה להרגיש את התחושה הזאת. לדוגמה, נגיד שכשאתה חושב את המחשבה הזאת, נותן לך תחושה של ערך, נניח. תחושה של ביטחון, תחושה של שמחה, תחושה של עושר, נניח. או שתשנא את התחושה הזאת. איך אפשר לשנא את התחושה? רגע. יכול להיות שגם אין פתרון, בסדר? אני מסביר לך מה האלטרנטיבות שלך. או שתשנא את התחושה הזאת, ואז ממילא אתה לא תרצה לחשוב את המחשבה, כי אתה שונא את התחושה. או שתשיג את התחושה הזאת בדרכים אחרות. רגע, אבל פה יש פה איזו סתירה פנימית. בעיניך. אתה אומר... בעיניך. לא, בעיניי, כן. אתה אומר למחשבה הזאת יש משהו טוב. שאתה חושב שהוא טוב. שאני חושב שהוא טוב. נכון, המחשבה הזאת נותנת לך משהו טוב. ואז אתה צד הבא... אם הוא היה ב-100% יודע שהוא לא יכול להשיג את המחשבה. הפנטזיה עצמה עושה לבן אדם טוב. אתה אומר לסנות את התחושה. אבל הפנטזיה קיימת רק בגלל שיש את האפשרות שיכולה. אתה מוכן? סתום רגע. הצד הראשון, למצוא את הטוב. אבל הצד השני הוא כאילו הזוי. אתה אומר, משהו שאני מגדיר כטוב, תפרק אותו. תקשיב. יש מישהו שכל בוקר בא מפתה אותך לאכול אצלו במסעדה, אתה רעב, הוא מנצל את הנקודה תורפה שלך, מפתה אותך לאכול במסעדה, ואחר כך איכשהו מזמבר אותך במשהו. וזה עושה לך רע. כל ערב אתה מתלונן, תראה איך הוא דפק אותי, תראה איך הוא דפק אותי. אבל מה נקודת תורפה? שבמוקר כשאתה רעב, הוא מנצל את התורפה, נכון? אותו דבר גם פה, יש מחשבה, שקולת שאתה קצת מדוקה כזה. אז היא באה אומרת לך, הנה, תראה, תתחיל לחשוב על זה. אז זה עושה לך טוב. ואז אחר כך אתה אומר, רגע, אבל איפה הגעתי? איזה מחשבה הזאת? אני לא יכול, אני קשה לי, כן? אבל מה, בהתחלה בבוקר זה עשה לך טוב, אתה לא התלוננת. הכל בסדר, הכל מובן. אבל נניח שמה שטוב זה נותן משהו טוב, משהו. מה, זה לא טוב, ריגוש, בסדר? כן. משהו, מה שזה לא יהיה. אבל אם אני מגדיר ריגוש כטוב, איך אני יכול לפרק אותו? יכול להיות שם פתרון. אז איך אפשר, לא, איך אפשר משהו שלפי הגדרה אני מגדיר אותו כטוב, לפרק אותו? יפה, הוא עכשיו שואל שאלה, איך לוקחים משהו שאתה חושב שהוא טוב, והופכים אותו ללא משנה או לרע? בדיוק. שואלים, למה אני חושב שהוא טוב? מה, אתה לא יודע? זו שאלה הזאת. אתה חייב לחשוב שהוא טוב? אוקיי, תתרכז טוב טוב. המחשבה הזאת שאתה חושב, איזה דבר טוב היא נותנת לך להרגיש? תחושה של? ריגוש למשל. ריגוש. אתה חושב שריגוש זה טוב? מן הסתם. אוקיי. אז הוא לא יוותר על זה. אתה חייב עכשיו שריגוש זה טוב? לא יודע. לא חייב. אוקיי. אז אם אתה לא חייב... אני גם לא חייב לחיות את המחשבה, ואני חושב. אתה חייב עכשיו שריגוש זה טוב? לא. זה שאתה חושב שריגוש זה טוב, זה עושה לך טוב בחיים או רע? רע.
אקרא. אקרא? גם טוב. יפה. אתה מוכן לשלם את המחיר של הרע בגלל הטוב? לא מוכן. אז אני אומר לך שאם באמת היית בלב שלך מדמיין את כל הדברים הטובים שיוצאים לך מהריגוש, מזה שאתה אוהב ריגושים, ואת כל הדברים האלה מדמיין, ואומר, לא רוצה את הדברים האלה, קחו ממני גם את הטוב וגם את הרע, גם הרע הולך. זה כמו עסקת חבילה של איזה הוט, נגיד, או משהו כזה, או יש, או שם, כל חברה. עסקת חבילה, אבל זה עסקת חבילה. זאת אומרת, תקשיבו, קחו את הממיר, קחו את זה, לא רוצה את הטלוויזיה, לא רוצה את הזה, לא רוצה כלום. אתה בטוח שאתה לא רוצה חיבור לזה? לא. ואת זה אתה לא רוצה גם לא. לא רוצה גם לא. לא רוצה כלום. אתה לא רוצה חשן הבית? גם לא. לא רוצה כלום. אתה לא רוצה כלום, אי אפשר לחייב אותך בשום דבר. אבל אם אתה אומר להם, אתם יכולים להשאיר פה את זה? אוקיי, אז בעסקת חבילה הזאת קלו לזה ואת זה ואת זה ואת זה. יש מערכת של, של המוח שלך, מערכת הפעלה שלך, היא רוצה דברים מסוימים שעושים לה גם טוב וגם רע. עכשיו, אתה תדמיין את כל הדברים הטובים שיוצאים לך מזה שאתה אוהב ריגושים. תדמיין את כל הדברים הטובים שקרו לך, קורים לך ויקרו לך. אני כרגע מקצר את זה כי הסברנו את זה ממש לפני כמה ימים. אבל בעיקרון, תדמיין את כל הדברים הטובים שקרו לך אי פעם מזה שאתה אוהב ריגושים, את כל הדברים הטובים שקורים לך, את כל הדברים הטובים שיקרו לך. ותנסה לחשוב, האם אני מוכן לוותר על כל הדברים האלה? נו, ואם לא, אז מה? אם לא, אז זה המחיר. אז מה, אז עדיין... נראה שאתה כל כך אוהב ריגושים, אז הטיפה ריגוש הזה, אתה אובססיבי. לא, אז איפה השליטה על המחשבה הזאת שמציקה? אין לך אפשרות לשלוט. אתה חייב לרצות ריגושים? מה קשור בין אהבת ריגושים לבין המחשבה הזאת? כי המחשבה הזאת גורמת, אתה חושב את המחשבה הזאת כי היא יוצרת לך תחושת ריגוש. אבל יש עוד אלפי מחשבות שיכולות להחליף אותה בשביל להשיג את הריגוש. איזה מחשבה דוגמה? אחרת. על ריגוש אחר או על מחשבה אחרת? יפה, בוא נבדוק אם זה נכון או לא. כל פעם שבא לך המחשבה הזאת, תדמיין את עצמך עושה משהו מרגש אחר. זה אותו ריגוש? אותו ריגוש? לא. יפה. אז מה זה התשובה? לכן אתה חושב על זה? לא, אולי כן, אבל... מאוד פשוט. בן אדם אומר, אני עולה במשקל... בן אדם אמר שהוא עולה במשקל. אמרו לו, אתה יודע למה אתה עולה במשקל? כי אתה אוכל עוגות. אז הוא אמר, אבל מה נעשה? אני לא יכול, אני אוכל עוגות כי אני רעב. אמרו לו, אוקיי, תנסה לאכול משהו אחר. אז הוא אמר, אבל זה לא משביע אותי. אמרו לו, תנסה. אז הוא אוכל, והוא ניסה, שתי אפשרות שהוא יסבע או שלא. עכשיו, אתה אומר שיש מחשבות אחרות שיכולות לספק לך את אותו ערך רגשי שמספר איתך המחשבה הזאת, זה מה שאתה טוען. בתיאוריה. בתיאוריה. לא, בתיאוריה, אני אומר, האם בתיאוריה כאילו אפשר להחליף ריגוש בריגוש למשל? ברור. שלא מציג כאילו. ברור, אתה יכול את אותו ריגוש להשיג בדרך אחרת, דרך מחשבות אחרות. שלא מציג. קבעתי להחליף מחשבה במחשבה אחרת שלא מציגה. שזה הפתרון השני, אני נתתי לך שני פתרונות. פתרון אחד אומר, תיקח את התחושות הטובות שאתה רוצה ואל תרצה אותן. פתרון שני אומר, תיקח את תחושות הטובות שאתה רוצה, שאתה משיג אותן דרך המחשבה ותשיג אותן במקום אחר. זה בעצם מה שאתה אומר עכשיו, אולי אפשר את אותן תחושות טובות שהמחשבה הבסיסית הזו נותנת לי, למצוא אותן במקום אחר, נכון? זה אותו שאלה. כן, אז אני אומר שכן, תבדוק. טוב. אני אומר שכן. רוצה להמשיך או הבנת? אוקיי. אתה הבנת את הפרינציפ? מאוד פשוט. רע לך ממשהו. בוא נגיד שאתה רוצה לשנות הרגל. נגיד שאתה מיישן, אתה רוצה להפסיק לעשן. שלב ראשון תבדוק מה הדברים הטובים שיוצאים לך מזה שאתה מיישן. שלב שני, או שתתחיל לסנות את הדברים הטובים האלה, או שתמצא את הדברים הטובים האלה במקום אחר. יש שתי אלטרנטיבות, ואם לא, אתה חייב לעשן. זה מה יש. המחיר של האישון הוא תמורת הדברים הטובים שיוצאים לך מהאישון. יש מחיר ויש תועלת. עכשיו, למה בן אדם שואף מתנות חינם וכל מה שהוא מחפש בגוגל הוא מוסיף את המילה בחינם, למה הוא סובל בחיים? כי, מה הסברנו? כי הרע הוא תשלום על הטוב. כל פעם שאתה מקבל טוב, אתה רק צריך לשלם ברע. זה המחיר. עכשיו, מה הבעיה עם הבן אדם? שהוא לקבל טוב הוא יודע, לשלם הוא לא יודע. והבן אדם שמרגיל את עצמו למגיע לי, מגיע לי, מגיע לי, אז הוא אחר כך סובל הרבה יותר. למה? כי הוא לא מוכן שהוא אומר, מגיע לי להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע. איך אפשר? אתה רוצה להרגיש טוב, רע וטוב ביחד הולך. אם לא תהיה רעב, איך תהיה שבע? איך תהנה מזה שאתה שבע?
אז הבן אדם שהוא שבע, הוא אומר תודה, אבל שהוא רעב, הוא אומר למה אני רעב? אבל מה אתה רוצה להיות שבע אחר כך? כן, שזה המחיר. אתה מוכן לשלם את המחיר, אז למה אתה... זה הסיפור, אתה מבין? עכשיו גם אתה, מבית מסוים, אתה, אם יש לך נגיד אפשרות לקבל כסף אם לעבוד או בלי, מה אתה לוקח? מה, שמישהו אחר יעבוד ויזיע ויאבד את הכסף, אתה תיקח את זה ואתה לא תתאמץ? נכון. יפה, בקיצור, אתה בן אדם שאוהב חיים קלים. נכון. ולכן החיים שלך הרבה יותר קשים. תודה רבה. זה האמת. ואם אתה רוצה חיים קלים באמת, תתחיל לאהוב את החיים הקשים. אם אתה אוהב את החיים הקשים, החיים שלך הוא מאוד קלים. אם אתה אוהב, תראה, החיים פה הם קשים. הם לא יותר קשים מקלים, לא יותר קלים מקשים. אם אתה אומר על כל טוב אני צריך לשלם ברע, על כל רע לשלם בטוב, קבל טוב, אוקיי. אז זה החיים. איפה מתחילה הבעיה? שאתה אומר, לא, אני רוצה את הטוב בלי הרע. אני רוצה את הריגוש בלי התסכול. מבין? להתבונן. המהות של השיחה הזאת היא לבדוק מה הדברים הטובים שעושים לך במחשבה הזאת. אם יש לך זיכרון, לפני הרבה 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 חודשים שדיברנו על הדבר הזה, דיברנו בדיוק על הדבר הזה. אתה זוכר או לא? נראה שלא הפנמתי. יפה, כי כאילו, אם היית הולך אחורה בציר הזמן, בפעם הראשונה שדיברנו על השאלה הספציפית הזאת, דיברנו בדיוק את השיחה הזאת. אולי במילים אחרות, אבל זה בדיוק אותו פרינציפ. זה מה הדבר הטוב שזה גורם לך להרגיש, זה בדיוק אותו דבר. נכון. במילים אחרות, אבל זה אותו דבר. ועד עצם היום הזה, לא, גם לא נפטרת מהרצון, וגם לא מצאת פתרון אלטרנטיבי. נכון. יפה. ורוב ככל הסיכויים, שאם לא תעשה עם זה כלום, שזה ימשיך ככה, ב... כאילו יש לנו את זה מתועד פשוט. אתה מבין? אתה יודע, בעוד כמה חודשים, יא, עוד סיבו. אז למה אתה חושב שזה לא קרה? כי מבית מסוים, לא כל כך רע לו, גם טוב לומר המחשבה הזאת. לא, זה לא. אל תתפקר יותר. אוקיי, תקשיב, בוא נראה את התוצאות. אם אתה באמת שונא את המחשבה הזאת, יש לך שתי אפשרות, או להיפטר מהדברים הטובים שהיא נותנת לך, כאילו לא לרצות אותם, או להשיג אותם בצורה אחרת. אם תהיה שבע, או לא יהיה אכפת לך שאתה רעב, בטוח שאף אחד לא יכול לפתות אותך באוכל, נכון? נגיד שאתה הולך לאיזה מקום ואתה יודע שהולכים לפתות אותך שם באוכל לא בריא, מה אתה עושה? זאת אומרת, אני אוכל לפני כן. או שאתה לומד להיות רעב ושלא מפתיע לך שאתה רעב. אבל יש פה בעיה נוספת. כשאתה חושב על האוכל, האם אתה זוכר שאתה חושב על זה לא על האוכל, אלא על הריגוש, על ההשמנה? האם אתה זוכר? אתה. אני או אתה? אני. אתה, אוקיי, אז מה השאלה לגבי זאת אומרת שאתה חושב על א', למעשה... אתה חושב על ג'. בדיוק. יפה, אז איך עושים את זה, אה? כי כשבאה מחשבה, אתה לא יורד לסוף. מי זה אתה? כשבאה לי מחשבה, הרי... מי זה אתה? אני. אז תגיד, אני, למה אתה אומר אתה? אתה מדבר עליך, למה אתה אומר עליי? כשבאה המחשבה, אני לא... זה קשה ישר להבין את מהותה, כי... למי זה קשה? לי. אז תגיד, קשה לי. יפה. נו? עכשיו, כשבאה המחשבה כל פעם באותו נושא או נושא אחר, אז... זה כאילו להבין את המהות כל הזמן. מי צריך? אני. אז? על מה שאני אומר, כאילו, אז... לא יודע מה רוצה להגיד כבר. אתה ניסית לעשות עליי מניפולציה, שאני אגיד לך, נכון, אבל אין לזה פתרון, כי כשאתה חושב ממש, אתה לא זוכר למה אתה חושב אותו, ולכן אין לזה פתרון. זה מה שרצית לומר. אתה ניסית לשכנע אותי שבן אדם אבל לא זוכר למה הוא חושב את המחשבות. נכון. יפה, אבל זה לא נכון. גם לא תמיד ברור מה המהות שלו. למי זה לא ברור? עוד פעם התחלת? לא, כי זה הפתרון של השאלה. מה הפתרון? זה הפתרון. אם אתה אומר, תקשיב, זה לא ברור באופן כללי, אז אין לזה פתרון. אם אתה אומר, לי זה לא ברור, אז תתחיל לברר, תתחיל לתרגל. כל יום שאתה לוקח מחשבות, למה אני חושב את זה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, למה אני חושב, עד שתגיע לפתרון. אבל מחשבות שלא מצלדות, זה לא מעניין למה אני חושב. יפה, אז אתה משלם את המחיר במחשבות אחרות שמטרידות ואתה לא יודע למה אתה חושב. הנה, זה אותו דבר, אותו פרינציפ. אם היית אומר, אני מתרגל בכל המחשבות, למה אני חושב את זה? אז גם ברעות, היית זוכר למה אתה חושב אותם. אבל אם אתה אומר, אז אני כל כך אתרגל. מה, אם אני גם אתרגל, אני גם לא יענה יותר במחשבות הטובות, נכון? אתה אומר, אם נגיד עכשיו שאתה רואה גול ואתה שמח, אתה אומר, אם אני עכשיו מתחיל לנתח למה אני שמח, אני גם לא יענה מהגול, נכון?
אבל אז בתמורה גם לא תסבול מהמחשבה האחרת. אבל אתה אומר לא, אבל אתה אומר לא, אני רוצה את הטוב, לא מוכן לשלם את הרע. אני רק רוצה לשלוט במחשבות, זה הכל. אתה שולט בהם, אמרתי לך עכשיו. מה זה שולט? תבדוק, איפה הן באות? אני מרגיש שהן שולטות בי. תקשיב, גם במחשבה הזאת, גם אתה שולט. אתה שולט בכל המחשבות, והסיבה שאתה חושב אותן זה כי הן עושות לך טוב ואתה רוצה לחשוב אותן. אתה יש לך רצונות ואתה בודק איזה מחשבה אתה עושה לכי טוב ועליה אתה חושב. ואם זה מחשבה שגורמת לך פחד, אז למה? הפחד עושה לך טוב, כי הוא נותן לך תחושת ביטחון שיהיה לך טוב, כי במובן שאתה מגן על עצמך. פחד וחרדה עושים לך טוב? כן, כן. קודם כל פחד נותן לך הרבה אושר, כשאתה לא מאבד את מה שאתה מפחד לאבד. תן לי את הפעם, דיברנו על זה פעם. פחד וחרדה עושים לך אושר? אתה אפילו אמרת, אתה אפילו חזרת על זה, אמרנו שאהבה ופחד הולכים ביחד, אתה לא זוכר שאהבה ופחד? נכון, אבל אני מדבר איתך ב... למה אתה מפחד? כי יש לך אהבה. אהבה מגדילה, הפחד מגדיל את האהבה. אני מדבר איתך בעוצמה מסוימת, פחד וחרדה כבר לא עושה לך שום דבר טוב. אם זה לא עושה שום דבר טוב, זה לא קיים. תראה, אני יודע שקשה לך לקבל את זה, אבל מה לעשות, זאת האמת. פחד וחרדה בעוצמה זה עושה לך טוב? כן. איזה טוב זה עושה לך? תקווה גדולה. תקווה גדולה? כן. תקווה גדולה? בתת מודע שלך, אם יש משהו שלא עושה לך טוב, אתה לא חושב עליו. לחשוב על מוות זה טוב? בתת מודע? אני לא הבנתי, מה אתה אומר לך? כל דבר שאתה חושב זה רק טוב, או שיכול להיות שגם... כן, אני עושה לעשות מניפולציה, אני אמרתי שזה רק טוב. מה, אתה תוכף את המילה רק כדי שאתה לא... מה, אתה אומר לי אחוז אחד של טוב, זה לא מעניין אותי. הוא אומר, עזב, עכשיו הוא בא לבנק, הוא לוקח אחוז שקל, אומר, עזב, שאי, אחוז אחד, מה אני מעניין אותי אחוז? מה, אתה אומר... אנשים משקיעים הרבה כזה, שתקבל אחוז, מה אתה מזלזל באחוז? אז התכוונתי לעוצמות, כמובן. כשפחד וחרדה בעוצמה גדולה, מה זה... מה קורה אצלך? הדברים הטובים שאתה מקבל, אתה אומר, זה רק אחוז. הדברים הגרעים שאתה מקבל, אתה אומר, זה 100%. לא נכון, אל תזלזל. אם אתה תיכנס לעומק, אתה תראה שהאחוז הקטן הזה, כל החיים שלך תלויים בו. ואם לא האחוז הקטן הזה, יכול להיות שיהיה בכלל בדיכאון קליני. המחשבה הטורדנית הזאת בכלל מצילה אותך. ממה? מלהיות בתחושת שעמום טוטלי מהחיים. לכן יש איזו מחשבה שנותן לך טיפה ריגוש בשביל לא להרגיש מתוסכל לגמרי מהחיים. אבל זה יהיה לו קשה לוותר עליה. נכון. ושיכיר בכך, שיגיד גם תודה, שלא רק יגיד, תראה מה המחשבה הזאת לוקחת ממני ומה היא נותנת בתמורה. תסתכל מה המחשבה הזאת נותנת בתמורה. כן, אבל זה כאילו אתה דורש ממנו להודות שהוא מזוכיסט. הוא לא מזוכיסט, הוא אוהב את עצמו. מסביר לך עוד פעם, אתה צריך להתחיל להתרגל להגיד תודה לאנשים. הוא אוהב את עצמו, מה אתה אמור אוהב את עצמו. כשאתה חושב את המחשבה הזאת, כי אתה אוהב את עצמך והיא עושה לך טוב, זה מה שהתכוונתי, אתה לא מזוכיסט. אז אני לא מסכים עם זה. המחשבה הזאת עושה לך טוב, לכן אתה חושב אותה. היא עושה לי פחות טוב מרע. אתה צריך, אני אתן לך פתרון לך. אם אתה רוצה להיפטר ממחשבות אורדניות, אתה צריך להתחיל להתרגל, להגיד תודה לאנשים על דברים שנותנים לך. תודה למי? לאנשים באופן כללי. לאנשים, ליקום, לעולם. כל מה שקורה דבר טוב, אתה חייב להגיד תודה. למה? הסיבה שהמחשבה הזאת טורדנית מציקה לך כתקפות טובה. אתה פשוט לוקח את הטוב שלה ומזלזל בו, ואז אתה סובל. מה שאתה שומע, אתה כפוי טובה וזה עונש מאלוהים, לכן יש לך מחשבות טורדניות. אתה חושב שאני צוחק איתך? יש שתי אפשרויות, אתה חושב שאני לא צוחק איתך? אני מסביר עוד פעם, זה מאוד פשוט, הנוסחה. כל דבר שעושה לך רע, עושה לך גם טוב. תבדוק מה הדבר הטוב שזה עושה לך. או שתמצא מקום אלטרנטיבי להשיג את אותו טוב, או שלא תרצה את הטוב הזה, ואז הרע לא יבוא יותר. נגיד שבחורה יש לה טראומה מזה ש... אנסו אותה, נניח. מה הדברים הטובים שצלה במחשבה הזאת? הרבה דברים טובים, לדוגמה, כל פעם שנכשלת בחיים, היא אומרת, זה לא אני, זה מה עשו לי, לדוגמה. או לדוגמה, נגיד, היא תמיד, או לדוגמה, נגיד, היא יכולה להגיד, אוקיי, וואי, אם זה לא היה קורה, איזה חיים טובים היו לי. כי אם זה לא היה קורה, היא אומרת, טוב, החיים שלי דפוקים בכל מקרה. לא, החיים שלי דפוקים לא בגלל זה. לא משנה, יש הרבה דברים, מכל מחשבה רעה יש משהו טוב שיוצא. אני מסכים איתך, אבל מה זה עוזר אם הטוב, אחוז מ-99% רע, לא הבנתי, מה זה עוזר לך? זה שאתה לא יודע להעריך את מה שאתה מקבל, ועל מה שהדברים הטובים אתה אומר שזה אחוז, וזה רע זה 99%, זה נחמד.
אבל זה לא נכון. אתה רוצה לשאול בחורה שאנסו אותה? כמה טוב וכמה רע יוצא להם? לא צריך לשאול, אני יודע. נו, אז כמה... אז מה... אם היא חושבת על זה, סימן שטוב לנדל. שטוב לשאנסו אותה. עם מחשבה. אפילו מפנטס על זה, כמה שזה נשמע אבסורד. כן, ואחרי זה מנסות להתאבד. אז למה היא רק מנסה? למה היא לא מצליחה? אולי הם יצילים אותה? שמעת פעם מישהו שרצה להת... אה? אולי הם יצילים אותה? תגיד, אתה ילד? אדם שרוצה למות, גם למות לא מצליח? הם גם מתים. למה זה בנם ניסה להתאבד? כל כך קשה למות. כן, זה קשה למות. אתה רוצה להסביר איך מתים בשנייה? כל כך קשה למות? אפילו אם לא תעשה כלום, אתה תמות. זה קשה למות. מתאמץ לחיות. זהו, אז אני לא יודע לך רעיונות איך למות. אני רק בא להגיד, אפילו לא צריך רעיונות, לא בלא אוכל, כאילו אפילו למה צריך לחשוב על זה, כאילו זה מאוד פשוט. אם רוצים למות, מתים כאילו בשנייה. ניסה להתאבד פירושו, רצה להביע תסכול, אבל רצה להמשיך לחיות. והם הצילו אותו באמצע. מי הציל אותו? תגיד לי, מי הציל אותו? מי הציל אותו? הציל אותו, חטף ילדים והצילו אותו. אבל הוא לא באמת ניסה. ידידי, אם הוא היה רוצה למות, הוא לא היה חוטף ורידים, הוא היה עושה דברים אחרים. מה זה לחתוך ורידים? זה כמו רצה למות ודרך לעצמו על הציפורן. מה זה קשקוש הזה כאילו? מה נסגר? אם אתה באמת רוצה למות, אתה מת. אין פה... איזה פרק זה? פרק 32. יש בספר להיות אלוהים, איך להתאבד. פרק שמסביר איך להתאבד. אבל באופן מוחלט, שאתה גם לא תחזור לפה עוד פעם. אתה יודע, היה אחד שהתאבד, ואחר כך אמרו לו, אחרי שהוא מת, אמרו לו, טוב, עכשיו צריך לחזור לעוד סיבוב. אמר, מה, עד שהצלחתי לעזוב, צריך לחזור. אמרו לו, זה מה יש. אבל היה אחד שאמר, עכשיו אני מוצא דרך להתאבד, וגם לא חוזר לפה. בשום צורה, בשום צו. אני מרגיש באיזה קאט של מתאבדים. זה מבחינה רעיונית, נכון? בשביל הרקור של הוידאו, שלא יעצרו אותך. לא, הוא מחק את הרעיון. טוב, הבנו? רגע שנייה. הוא הולך כאילו אני אמרתי. אני מסביר לך משהו פשוט. אין דבר כזה רצה להתאבד ולא הצליח. אין דבר כזה רצה ולא הצליח. לא, אתה אמרת, אבל אנסו אותה, היא ניסתה להתאבד. למה ניסתה? למה לא הצליחה? אין למה זה ניסתה. אתה רוצה שנשאל אותה? שאל אותה. מה זה משנה גם מה היא תגיד בכלל? יש חוקים בעולם. אצלך, כל מי שלא התאבד טוב לו, אה? כל מי שלא התאבד, הוא יכול להתאבד? כן. אתה יודע כמה דרכים יש למות? חסר דרכים למות? בקיצור, אנשים... פשוט רגילים לקבל, רוצים מתנות חינם, והם רוצים שיהיה להם... ועל הרע שהם מקבלים אומרים שזה גדול, על הטוב שהם מקבלים אומרים שזה קטן, והם ממשיכים לקטר. זה כל הסיפור. זה הסיפור. גם אתה יוצא לך דברים טובים במחשבה הזאת, ואתה אומר, עזב, זה רק דברים קטנים. אבל מה שאתה לא יודע, שאם לא הדברים הקטנים האלה, אתה יודע, נגיד שיש לך, נגיד, מערכת שחסר לה בורג אחד, המערכת קורסת, אתה אומר, אבל מה, זה רק בורג. מה זה רק בורג? בלי הבורג הזה אין מערכת. אתה פה? אתה מבין מה אני אומר? אל תזלזל בדבר הקטן הזה. צריך למצוא מה הדבר הקטן, תשיג אותו בדרך אלטרנטיבית. טוב. הבנו? רגע, לא ממצב שלא תיאנס, כי בדוגמה של האונס. כל מחשבה שיש לך במוח, אפילו נגיד שהיא נאנסת, תוך כדי שהיא נאנסת, היא חייבת לחשוב על זה? לא, בעיקרון לא. יש לדוגמה בחורות, נגיד שננסות, והן לא חושבות על זה תוך כדי, אז הן גם פחות סובלות לצורך העניין. למה? כי המוח, סוג של הדחקה, ואז היא לא חושבת על זה. היא פחות מרגישה, היא לא יודעת, היא שכחה אפילו שזה קרה, לפעמים צריך להזכיר לה שזה קרה, נגיד. איך זה יכול להיות? זה אומר שמשהו טוב קרה תוך כדי, כאילו, לדוגמה. כי אם היא לא תחשוב על זה, נגיד צריכה להתנקר לתחושות של הגוף, אם היא תנקר לתחושות של הגוף, היא גם מאבדת את ההנאות שקרו לה בגוף קודם. יש כל מחשבה שאתה חושב, בסופו של דבר היא עושה לך גם טוב, כלשהו. ואם היה לפנטזיה שלא נוסיף מזה? לא משנה, אני דבר בעיקרון. זה בכלל נהנת. זה בכלל נהנת. אבל היא לא רוצה להודות שהיא רצתה, לא משנה. אני שואל אותך, אז נהנת. אבל יש כאלה שיש לנו פנטזיה שיאנסו אותם. איזה פנטזיה שיאנסו אותך, תגיד לי, נפל. אתה לא אוהב לסבול בכלל? משתדל שלא. אז למה אתה כל בוקר חושב את המחשבות האלה? זה מה שאני מנסה להבין. אז אני אומר שזה עושה לך משהו טוב. תראה, זה או שאתה סתם דפוק, או שזה עושה לך משהו טוב. איזה אופציה אתה מעדיף? אני חושב שאני יותר קרוב לדפוק. אוקיי, אתה אומר, בוא נקטלג אותך כמשוגע וזהו. לא,
אוקיי. תראה, אם אתה משוגע, תקשיב רגע, תקשיב. אם אני אגיד לך שאתה דפוק וזהו, אז בטוח שאין פתרון. לכן אני עוד מנסה להסביך שיש בזה עוד היגיון, שאתה עוד רוצה את זה, תאר לעצמך שהמסקנה בסוף תהיה. לא, אל תלכם, אני תגיד את האמת. טוב, זאת האמת, אתה באמת רוצה את האמת? אתה רוצה את האמת? אני דפוק. תקשיב, אתה דפוק, אין איזה פתרון, אתה פשוט מזוכיסט. אל תחשוב לרגע אחד כתוב את עצמך, הסבא הזאת עושה לך רע. אז מישהו יכול גם לאנוס את זה? לא יכול שאתה תגרום לזה לעצמך לקרות. תראה, זה סוג של אונס עצמי. אתה כאילו כופה על עצמך את המחשבות האלה. לגמרי. מה זה שנים מאונס? מה זה אונס? כופים עליי משהו שאני לא רוצה, נכון? מה אתה עושה? כופה על עצמך את המחשבות האלה. תודה גם על ההיבט הזה. עכשיו גם נרשמתי אותה שבאת. הוא אמר שהוא רוצה את האמת. אני חושב שאין לו שליטה, אין לו בחירה, עכשיו אתה גם יש לו בחירה. טוב, אתה רוצה אמת נוספת? אוקיי, האמת היא שאין לך בחירה, המערכת פוקה. אני שני רוצה להם אתה רוצה עוד אמת? כן. הכל אקראי. חוץ מהמחשבה, הכל אקראי. גם אם יש לו בחירה, אין לו בחירה, זה נראה באותו מידה. גם נכון, הנה אתה חייב תשובה, אם לא על חרב מזה, על חרב משהו אחר. אתם חולי נפש. מי זה אתם? מה איתך? תגיד אנחנו. אם יש לו בחירה והוא חושב את המחשבה הטורדנית הזאת, זה מצב גרוע. ואם אין לו בחירה והוא חושב את המחשבה, זה גם גרוע. בשני מקרים הפסדת. אתה בכל מקרה צריך לסבול ממשהו. מה זה משנה ממה? תראה אגב, לא היית סובל במחשבה. מה אסור לעשות? היית סובל מדברים אחרים, לא? דרך אגב, זה גם יכול להיות דבר טוב שעזר לך למחשבה הזאת, שבזכותה אתה לא סובל יותר מדברים אחרים. זה כמו שתחתוך לעצמך הרגל ולא תסבול יותר מהציפורן. זה נכון. דרך אגב, היה אחד שבא לי לטיפול פעם שהוא סובל מחרדות. מישהו הציע לו מה לעשות, כשיש לו חרדות, לשים אבן בנעל. להעביר את הכאב כאילו לרגל. כן, כן. בסוף קום לרגל עם הדיכאון. בסוף זה לא עבד. גם עם כאבים. אבל מישהו הציע לבוא, תקשיב, שמתחיל לחוב לך ראש או משהו, ברוך הרי. טוב, איפה נו? נו. נו מה? אנסו כבר הכל, מה אתה רוצה עוד? רגע, אני חשבתי שדיברנו ש... נגיד בדוגמה של האונס, מה שאני הבנתי קודם ומה שאני חושב לעשות עכשיו. ידעתי שהוא ידבר עליו. לא, כי אני הבנתי, כאילו תחשוב, למה הרע לי מהאונס? כי אני לא רוצה להאנס. תוך כדי שזה קורה או שאתה... לא, לא, סתם, בכלל, מבחינת המבנה, מבחינת המבנה של העניין. כשרע לך משהו, תבדוק מה הטוב שיוצא לך מזה שרע לך. מהרע עצמו, לא מהרצון של... משנה. רע לך? זה משהו אחר. רע לך. ברצון אני רוצה את הטוב. רע לך. מה הדברים הטובים שיוצא לך מזה שרע לך? רגע, שנייה, נגיד. בזכות זה שרע לי. דוגמה של גירושים. דוגמה של גירושים. נו? אני, מה שאני אמרתי קודם, אני צריך, כאילו, אני הולך ובודק מה הדברים הטובים שיוצאים לי מהנישואים, ו...